אז אני מזמין את המשוררת עדה שלו ברזילי. אני רוצה לברך אותך יאיר בברכה של אבא שלי שהיה איש מוזיקה, שיהיו ימיך צבעים וצלילים. הן מתירות את צמותייך, מטפטפות לאורך שמן ואגדות, ואנחנו לא נבין את תום הגוף שבסמים במחילותיו. בשבטים שלכם ראיתי זקנים רוקדים במעגל האש והחום מיותר. נשים יושבות, קמות את חייהן, פורסות נפש, טובות בה עניצי פשטן ושני, לאורך גופך מוזגות עסיסים, ואת רוקדת את השברים והשלימים, הצעיף לך חופה.